ויאמר אדוני אל משה בוא אל פרעה כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו למען שיתי אותותי אלה בקרבו ולמען תספר באוזני בנך ובנך את אשר התעללתי במצרים ואת אותותי אשר שמתי בם וידעתם כי אני אדוני. אז לפני שנתחיל על הפרשה, קודם כל לראות, זה כן קשור לפרשה, כי בכל דור יש את המצרים שלו, וכך הנביא אומר שהקדוש ברוך הוא בא ומבקש מעם ישראל, אשור לא יושיענו, על סוס לא נרכב, ולא נאמר עוד אלוהינו למעשה ידינו, אשר בך ירוחם יתום. בכל דור ודור יש את האשור שלו, אשור, אותה אומה חזקה בכל דור שעומדים וכביכול עם ישראל נוהים אחריהם, לבטוח בהם. אומר הנביא הקדוש ברוך הוא יושיע את אותו אדם ואת אותה אומה בכל דור כשהם יחליטו שאשור לא יושיענו. על סוס לא נרכב ולא נאמר עוד אלוהינו למעשה ידינו. כל דור יש לו את המעשה ידיים שלו שהוא בוטח בו, חרב יחנית בזמנם, ובימינו זה יכול להיות פצצות מתוחכמות, אבל יש איזה חבל ארץ, למה אני פדחתי בזה, בדרך לפה, התקשר אחי היקר, הרב נתנאל, אמר לי, תשמע, יש מגפה חזקה. טוב, לא שמעתי, לא יודע, עסקים מצוות. יעבדוך עמים, המגפה הזאת היא אמנם לא פה, סין, שם זה. מיליארד וחצי, ועוד 10,000 נולדו עכשיו בטח. יש להם ריבוי ככה, מיליארד וחצי. וכל העולם התחיל לייצר בסין כל מיני דברים. אז הוא אמר לי, יש איזה נגיף עכשיו, גילו אותו, חיידק אחד. חיידק הזה מפיל בהם, עושה בהם שמות. וכל מי ששם, לא יכול לצאת, ומי שמפה כבר לא יכול לנסוע לשם. עכשיו ישראל סגרו. חודשיים לא יהיה יציאה של ישראלים משם לפה בטיסה ישירה. אתה שומע את הדברים האלה, אמנם חיידק זה דבר קטן, לא רואים אותו. איך רואים חיידק? אי אפשר לראות. אבל הוא הורג. וזה מזכיר את דברי הזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש מספר שדוד המלך עליו השלום נשאר מחוץ לגן עדן 7 שנים. למה? כי כפי מדרגתו שהוא צריך לגאול את כל עם ישראל, הוא צריך להתחבר אפילו לבחינות הנמוכות ביותר שיש. כדי להגיע לגן עדן העליון, אתה צריך עוד זיכוך עבור כלל עם ישראל. נראה שמה יש בנגיף קטן? מה הוא יכול לעשות? אבל חיידק קטן, שכשמו כן הוא, חיידק זה חי דקות. זה מה שהוא מסוגל לחיות. חי 18 דקות, לא יותר מזה. כל חיידק חי 18 דקות. זה אמר לי פעם מישהו, הוא מדען גדול בעצמו, הוא אומר לי, העולם לא יודע את זה, למה זה נקרא אצלנו ביהדות חיידק? זה 18 דקות, זה מה שהוא חי. הוא נותן את המכה, להתראות. אחרי 18 דקות הוא התבטל, אבל הוא משאיר גרורות ותולדות, תולדותיהן כיוצא בהן, בר מינן. ואתה רואה מה זה חיידק אחד קטן. אז מה זה חיידק רוחני? איזה נזק הוא עושה לנפש? איזה מום? לכן אסור לזלזל. באו רבותינו, אומרים, תלמד מכל דבר שקורה בעולם. הנה עכשיו החיידק הזה בסין, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא מביא את זה עליהם. למה אומר הנביא? אך אמרתי, תראי אותי, תקחי מוסר, נגמר. בשביל המוסר שאנחנו ניקח. לכן כשיש דבר כזה, נגיד לקדוש ברוך הוא, תודה רבה שלימדת אותנו עליהם, תשאיר את זה שם, שלא יבוא לפה. למה כל הסחורות מגיעות מסין? הבגדים מסין, הנעליים מסין. גם המתקים של ט"ו בשבט מסין. גם המתקים של ט"ו בשבט. אז צריך להיזהר בזה. למה הכל יעלה?
אין בעיה, שיש, אבל את החיידקים שישירו שם. לא אכפת לנו, שיביאו מה שהם רוצים משם. צריך, תכף הגאולה, אז אנחנו צריכים. אז זה כדי לזכור מה זה דבר אחד קטן, כדי ללמד אותנו לקח בעזרת השם. איך קוראים לחיידק הזה? קורונה. אז תעשה לנו בדיקה, מה זה קורונה? תהפוך אותו באטבש, באלבם, מה שכבודו רוצה. חיידה גימטריה בלק. וואי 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 וואי. בלק חי יותר מחיידקות. טוב, אז זה קורונה, זה לא בירה הפעם, הפעם זה חיידק. אין מה לעשות, צריך לראות מה זה החיידק הזה, ואיך מבטלים אותו מן העולם, שלא יפגע ביהודים חס ושלום. לא צריך, אצל הגויים שילך מעזרת השם יתברך. אז אמרו רבותינו כך, הגמרא מספרת שמשה רבנו לא רצה לומר, כה אמר השם בחצות הלילה, אלא הוא אמר כחצות הלילה. שואלת הגמרא עם מסכת ברכות דף ד', אם משה רבנו יודע בדיוק את הזמן של הקדוש ברוך הוא, והוא מקבל מהשם יתברך בדיוק מתי חצות, למה אתה לא אומר בחצות? או, אז הם לא יודעים, ככה גמרא מתרצת. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אבל מה שמקיים זה לא באלכסנדריה, זה לא אותו דבר. מה, זה לא אותו דבר אתה אומר. כן? אז אומרת הגמרא, כיוון שהצטגנני פרעה יכולים לטעות בחישוב של השעה, אז יגידו חס ושלום, משה לא דובר אמת הוא, אני אומר לא יודע. וכך שנינו מסכת דרך ארץ, כתוב, למד לשונך לומר, אני יודע, שמא תתבדה ותאחז. מצאת משהו כבר על הקורונה? בבקשה. השטן עם האותיות גימטריה קורונה. וואי וואי. הוא יודע מה הוא אומר. לפי זה שאדם צריך ללמד לשונו לומר איני יודע, שאל בספר פלאות עדותיך דבר נפלא. כולנו שמענו בגמרא היה אמורה צדיק, קראו אותו רב כהנה. רב כהנה קודש קודשים היה. והגמרא בשבת סמך ג' אומרת שרב כהנה אמר, כשהייתי בן 18 שנה, אבא גמיר נלה לכולי תלמודה. סיימתי את כל התלמוד. טוב, בן 18 בקי בכל התלמוד. זה בסדר, לא? זה פחות או יותר כמו פה. רק שם זה לימוד של המורה. הגמרא אומרת שבשלושה דברים מותר לתלמיד חכם לשנות, אחד מהם במסכתה. שאם שואלים אותו, אתה מכיר מסכת פלונית, יכול לומר, אני לא יודע. ולא קרה שום דבר. למה? שלא חס ושלום ייכנס לגאווה. מידת ענבה לומר אני לא יודע. כאן רב כהנה מה עושה? אומר אני יודע. למה לא אמרת למד לשונך לומר איני יודע שמא תתבדה ותאחז? יצחק שמעת את השאלה? אתה רוצה שחכם יתרו יסביר לך? או אני אחזור. מה שתרצה אני אעשה. רב כהנה אומר, כשהייתי בן 18 שנה, סיימתי את כל השס. הייתי בקי בכל התלמוד. אז הגמרא הזאת עומדת בסתירה למה שאמרו רבותינו, גמרא מציאה כף ג', ששלושה דברים תמיד חכם יכול לשנות. אחד מהם, מסכתה. שואלים אותו, למדת מסכת פלונית? לא. למה? מידת ענווה היא. בגמרא ברכות ד', ראינו שמשה רבנו אומר להם, קח חצות הלילה. לא רצה לומר בחצות, שלא יעמידו חס ושלום. הוא לא אמר את האמת, כי הצטגנני פרעה איתו. ורב כהנה רואה את כל זה, והוא יודע שכדאי לשנות, למד לשונך לומר, איני יודע שמה תתבדה ותאחז, ועם כל זה, הוא לא משנה. הוא אומר, כן, אני בן 18, ידעתי את כל השס. למה אתה אומר את זה? איזה מין דבר זה? אז קודם כל, הבן יו ידע, הוא גם מקשה ככה את הקושייה הזאת, הבן יוסף חיים, רק הוא אומר, תשמע,
רבותינו באבות אמרו, בין 15 לתלמוד. בשס יש כמה סדרים? שישה, נכון? שישה סדרים בשס. ואם בין 15 לתלמוד, אז בין 15 ל-18, כמה זה? כמה שנים? שלוש, אני מתחלק את זה לשישה סדרים. אז כל חצי שנה, סדר. זה מה שהוא רצה לומר. אומר, תדע לך, אני ישבתי ולמדתי כל סדר, חצי שנה. עדיין, למה אתה אומר את זה? למה אנחנו צריכים לדעת? מה רב כהנה בא ללמד אותנו בדבר הזה, שאני בן 18 שנה הייתי בקיא בכל התלמוד? אז כדי להבין את זה, יש ירושלמי, מפורסם, אבל אנחנו נקרא. אומרת הגמרא שרבי חייא בר אבא עמד להתפלל תפילת 18. בא רב כהנה, התפלל מאחוריו. עכשיו רבי חייא בר אבא עומד מתפלל, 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 ורב כהנא עומד אחריו. סיים את התפילה, מסתכל, רוצה לחזור, עושה שלום במרומיו, אפשר לחזור? עד מתי? כמה צריך להמתין? עד שסיים, לא? טוב. אז כנראה שלא היה לו מקום בצדדים, לעשות שלוש פסיעות. אומרת הגמרא, חיכה וחיכה וחיכה וחיכה. טוב. ואז שסיים רב כהנה, אז זה הלשון שלו, אמר לו, אחין אתון נהיגין גבכון, מצערין רב רבכון, אתה לא רואה אותי שאני זכן? מה בימים ככה נהוג לעשות אצלכם? לצער את המבוגרים שלכם, את הגדולים שלכם? אמר לו רב כהנה, מחילה רבנו, אני באתי מזרע אלי, והם נתקללו שימותו בצעירותם קודם שיגיעו לגיל 18. ומאחר ונאמר עליהם בשמואל, אם יתכפר עוון בית עלי בזבח ומנחה עד עולם, ודרשו רבותינו בזבח ומנחה אינו מתכפר, אבל מתכפר לו בתפילה. לכן אני מאריך בתפילותיי כדי שאזכה לאריכות ימים, פחד למות. אמר לו רבי חייא בר אבא, כך? אני מתפלל עליך שתאריך ימים, מחלתי לך, לא קרה שום דבר, אתה צודק, באמת זה פיקוח נפש. אומר הירושלמי, והזקין רב כהנה, עד שציפורני ידיו נעשו אדומות ודקות כציפורניו של תינוק קטן. שמעת? לא רב כהנה שחרבי יוחנן הרג אותו? לא, זה הרי עלמי בבית. אז רב כהנה ידע הדבר הזה. הוא ידע שיש לנו כלל, אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. ופרשו על זה כמה פירושים, מה זה תלמודו בידו, אם צריך לכתוב חידוש התורה, או מספיק שתלמודו בידו, שתפוס בידו. וכך לשון המדרש, המדרש הזה שכל אדם צריך לבוא עם כל תלמוד התורה שלו, כל מה שהוא בא לגלות בעולם, הוא צריך לבוא לפני השם. רב כהנה ידע את זה, לפני שנקרא את המדרש. הוא אמר, אם באמת בגיל 18 הוא צריך להיפטר מן העולם, אז בגיל 18 אני כבר צריך להיות עם כל התלמוד בכיס כשאני עולה להשם יתברך. אומר רב כהנה, כשהיה בן 18 כבר סיימתי את כל התלמוד שלי. למה אתה אומר את זה? הוא אומר, לומר לאנשים שני דברים. א', מי שמגיע מזרע בית עלי, כיוון שאנחנו לא אמורים להאריך יותר מדי זמן בעולם. מרבית ביתו ימותו אנשים, 18 עד 20. אז הוא אומר, הנתונים הללו, הקדוש ברוך הוא נותן לנו למצות אותם בתורה ויראת שמיים מגיל צעיר. אז כשאני בן 18 זה כמו אדם אחר, בן 60, 70, 80. אז זה לא חידוש. אז אני לא מתגאה. לא סטיתי מדרך ענווה. כשאני יודע 18 זה כמו אדם אחר, בן 70. אבל למה אמרתי את זה? להזכיר לכולם, אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. כי אם אדם יעלה לפני בית דין של מעלה, איזה התרצות הוא יתרצה לפני השם, מה יגיד לו, למה לא הביא תלמוד איתו? עכשיו תלמוד לאו דווקא תלמוד בבלי, אלא את אותו חלק שהוא היה צריך לגלות בתורה. וכך אומר המדרש, אמר רבי ישמעאל, בואו ראה כמה קשה יום הדין, שעתיד הקדוש ברוך הוא לדון את כל העולם כולו בעמק יהושפט, בזמן שתלמידי החכמים באים לפניו, אומר לכל אחד מהם כאילו מעסקת בתורה. לא הבנתי, הם תלמידי חכמים, אז השם למה שואל אותם?
כלומר, הצטלה של תלמיד חכם לבשת. אבל באמת למדת תורה או לא? הוא אומר לו, הן, ודרך שאני עסקתי בתורה. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, הועיל והודית, אמור לפני מה שקרית. אמור לפני מה ששנית בישיבה. אמור לפני מה ששמעת בישיבה. מכאן אמרו, כל מה שקרה האדם יהיה תפוס בידו. ומה ששנה כמו כן, שלא תשיגהו בושה ליום הדין. מה יעשה אדם שיש לו שפחה? יזכירו לו הכל בשמיים. תגיד, למדתי. אבל באמת הוא למד. נו. שכח, מה יעשה? יזכירו לו. אם אדם, כן, אדם, כן, זה המידה שלו, טוב, אבל הוא לא זוכר כלום. גם את הקוד הסודי של הכרטיס הוא לא זוכר. הפלאפון הוא זוכר? אדם לומד, אבל הוא לא זוכר כל מה שלמדתי. אה, לא הכל אין בעיה. קצת לא נורא, משכח. אבל... אבל כתוב שם מעלה משהו. אבל היום זוכרים מיליון דברים. את הקוד של הרכב הוא זוכר, את הקוד של הבנקת זוכר, של הישראכרט הוא זוכר. טלפונים זוכרים. זה כמה פעמים קודם אתה מאבד? בטח. אז קצת שכחה לא נורא. מכאן היה אומר רבי ישמעאל, אוי לה לאותה בושה, אוי לה לאותה כלימה. למה? בא מי שיש בידו מקרא ואין בידו משנה, קדוש ברוך הוא הופך פניו ממנו. עכשיו מה הכוונה? הכוונה שהוא יכל ללמוד. יש אדם שבאמת לא יכל ללמוד, יש דבר כזה. יש. מה נעשה? בין אם לא היה לו את הנתונים מבחינה גופנית, בין אם לא היה לו את הנתונים מבחינה נפשית, יש דבר כזה. ויש אדם שאפילו שהוא לומד, הוא משכח, יש דבר כזה. מה נעשה? כאן מדובר שהיה יכול ולא עשה. יכל ללמוד, אבל מה העדיף? אני נשאר באותו מקום שהוא נוח לי. נוח לי ללמוד מקרא, אני יודע את זה טוב, אני לומד את זה. מה עם משנה? לא, זה קשה, שם תומה וטהרה. ו... לא בשבילי. ממשיך המדרש ואומר, בא מי שיש בידו שני סדרים או שלושה לפני הקדוש ברוך הוא. אומר לו הקדוש ברוך הוא, בני, כל ההלכות, למה לא שנית אותם? אני פעם אמר לי, תמיד חכם אחד, אי אפשר ללמוד את כל ההלכות. אי אפשר, כל ההלכות, מתי נכניס? אז אמרתי לו, בוא רגע, לקחתי אותו פה, למרא דאתרא עליו השלום. תסתכל את חכם יעקב. לך תשאל אותו, כל שאלה שאתה רוצה בכל מקום בארבעת חלקי שולחן ערוך, לא מה כתוב בשולחן ערוך, זה ודאי שהוא יודע. מה היה המחלוקת בבית יוסף? מה השמיט מהבית יוסף? מה כתב? מה הביא דברי הרמה? מה החסיר? תבדוק רגע. הוא אומר לי, אתה רוצה להגיד שהוא יודע הכל? תבדוק. אל תסמוך עליי. תכין שאלות. תבדוק. אנשים היו מגיעים, תופסים את הרב, שאלה, אני אומר לו, תשמע, שאלת, אני כבר עולה את המדרגות לשיעור. אבל זה שאלה בחושן משפט. יושב בשיעור, אני אומר לך מה תעשה. תלך לדיין, אתה תעשה בדיוק מה שאגיד לך בשיעור. באיזה רגע ככה, איך אפשר ברגע אחד, את כל הסוגיה, בגמרא, בראשונים, הלכה למעשה, גם מה נכון לומר, אם פה אומרים קימלי נגד מרן, או לא, פלא פלאות, כל התורה. ויאריך ימים טובה, 132 נפטר. כמה נפטר הרב? כן, 66. בדיוק חצי מזה. נו. אתה בודק את האנשים, אומר, תשמע, מה, איך אני אספיק? והרב אספיק עם עין אחת. עין אחת. עין השנייה בקושי היה רואה במי קטנות. אבל הוא דיבר מילה. היושב ושקוד על תלמודו, כי יודע יבוא יום שהקדוש ברוך הוא ישאל אותי, קראת, למדת, שנית? במי שיש בידו הלכות, הקדוש ברוך הוא אומר לו, בני תורת כהנים, למה לא שנית? שיש בה טומאה וטהרה, וטומאת שרצים, וטהרת שרצים, טומאת נגעים וטהרת נגעים, טומאת נתקים ובתים וטהרת נתקים ובתים, טומאת זווים ולידה, כל זה הקדוש ברוך הוא שואל. טומאת מצורה וטהרתו, סדר וידוי יום הכיפורים, גזרות שוות, דיני ערכים. אז אור החיים הקדוש אומר שאין הקדוש ברוך הוא רוצה שתכין את כל התורה.
הוא יודע את המקום שלנו. מה הוא מבקש מאיתנו? כל אחד מאיתנו ירד את דבר אחד בתורה, חלק אחד בתורה, מקצוע אחד בעיקר. הוא רוצה שתלמד את המקצוע הזה ועוד דבר אחד. זהו. בשביל זה באת. לא תחשוב שבאתי עכשיו לדעת את כל זה. גדולי ישראל צריכים לדעת הכל. תלמידי חכמים צריכים לדעת הכל. אומר אור החיים הקדוש, אדם הגיע למקרא, צריך לדעת גם מקרא וגם משנה. לדעת מקרא זה אומר לדעת כבדה לספרי הקודש. תנ"ך. פעם אחת ללמוד כל התנ"ך. סיימנו פעם אחת כל התנ"ך. פה יש כל יום חמישי אחרי השיעור של כבודו, שיעור בתנ"ך, עכשיו היום אנחנו מתחילים שמואל ב' בעזרת השם. בבקשה. היום מתחילים שמואל ב', ככה כל יום אדם ילמד קצת, קצת, קצת. הנה שלום קייד, אנחנו לומדים כל יום פרק, כל יום פרק נח. בעזרת השם, קרוב לו' סיוון, סיום כל התנ"ך. זה בעלי בתים. אבל גם הם חייבים בתורה. משנה, שישה סדרי משנה, גם חייבים. תלמוד בבלי, תלמוד ירושלמי, למה לא? זה שאני בעל בת ועושה עובד לפרנסתי, זכיתי. שהקדוש ברוך הוא זיכה אותי להרוויח את הלחם שלי ולא לקבל מתנות בשר ודם. תודה רבה. וזה לא פותר אותי. עובד 8 שעות, 8 שעות מה עושים? לומדים תורה, ושמונה שעות ישנים, אוכלים, שותים, מתפללים. גם אם תלמד 7 שעות לא נורא. גם תספיק. אבל זה לא נגמר פה. בא לפניו מי שיש בידו תורת כהנים, אומר לו הקדוש ברוך הוא בני, 5 חומשי תורה, למה לא שנית? שיש בהם קריאת שמע ותפילין ומזוזה. בא לפניו מי שיש בידו 5 חומשי תורה, אומר לו בני, הגדה למה לא שנית? ואז מה? שבשעה שחכם יושב ודורש, אני מוחל ומחפר עוונותיהם של ישראל. ולא עודה לה בשעה שעונים אמן ישמי רבה מברך, אפילו נחתם גזר דינם, אני מוחל ומחפר להם עוונותיהם. כלומר, זה הקדיש שאחרי השיעור שייך למי? לחכם. והחכם אומר את הקדיש, מה המתנה שמקבלים כל הציבור שאומרים ישמי רבה? לא רק שנמחלים כל העוונות, אפילו אם נחתם גזר דין, מתכפר, זה מה שכתוב פה. פלא. טוב. אני פה הייתי עוצר, אני חושב. אבל חבל, תראו מה כתוב בהמשך. בא לפניו מי שיש בידו אגדה, אומר לו הקדוש ברוך הוא, בני, תלמוד למה לא שנית? שכל הנחלים הולכים אל הים, והים איננו מלא, והתלמוד שיש בו חוכמות הרבה, הוא הים. בא יש מי שבידו תלמוד. אומר לו הקדוש ברוך הוא בני, הואיל ונתעסקת בתלמוד, אז מה כבר המדרגה הבאה? כבר שנינו הכל. צפית במרכבה, צפית בגאווה, שאין הניה בעולמי אלא בשעה שתלמידי חכמים יושבים ועוסקים בתורה, מציצין ומביטין ורואין והוגין המון התלמוד הזה. מה הם רואים שם? כיסא כבודי איך הוא עומד. רגל הראשונה במה היא משמשת, שנייה במה היא משמשת וכן הלאה. חשמל לאח הוא עומד. ובכמה פנים הוא מתאפר בשעה אחת. תראה מה כתוב בו. יש סוף לדבר. אנחנו לא מבינים אפילו מה כתוב שם. והמדרש מסיים, יש פה עוד אריכות, אני אקצר, אבל לא הבנתי איך קוראים את זה. מכאן היה אומר רבי ישמעאל, אשרי תלמיד חכם שהוא משמר תלמודו בידו, כדי שיהיה לו פתחון פה להשיב ליום הדין לפני בוראו. לכך נאמר, אורח לחיים שומר מוסר. אבל אם עזב תלמודו והניחו, משיגו בושה וכלימה ליום הדין. לכך נאמר, ועוזב תוכחת מטעה. אמר רבי בנאה שהקדוש ברוך הוא מרחיקו מלפניו, עד כאן המדרש. לפי זה אומרים רבותינו, קודם כל על רב כהנא. באמת רב כהנא עליו השלום לא בא להתגאות. אז למה הוא אמר סיימתי את כל התלמוד עד גיל 18? כמו הוא חשב שבאיזה גיל הוא ייפטר? 18. אז אם תכף יש לו מפגש עם מי שאמר והיה עולם, אז אין מה לעשות, הוא צריך להיות מוכן. וכך מצאנו וכמה וכמה חכמי ישראל, מראי מועד קטן אומרת, שמלאך המוות היה מגיע, הגיע ליטול את נשמתו של רב אשי, רב אשי היה הולך בשוק, פתאום התגלה אל המלאך המוות. אמר לו, מה אתה עושה פה? מה זאת אומרת? הגיע הזמן שלך, מה?
אמר לו, טוב, תן לי 30 יום, אני אחזור על התלמוד שלי. אמר לו, קיבלת. למה קיבלת? כי כך צועקים בשמיים. אשרי מי שבא לכאן מתלמודו בידו, אתה צודק. חלק מתהליך הפטירה זה לחזור על כל הלימוד שלך. כמה הוא צריך? 30 יום. איך? אומרת הגמרא בכתובות, אותו דבר. קודם פטירתו של רבי חנינא בר פפא, נתגלה אליו מלאך המוות. אמר לו, תכונן, באתי לקחת אותך. מרגע, תן לי זמן, 30 יום לחזור על תלמודי. נתן לו. בדרך כלל כשבן אדם מתכונן לפני שהוא נפטר לבית עולמו, אז הוא מתכונן בצוואה טובה. מודק את הדברים שיהיו כמו שצריך, שהתכריכים יהיו מפשטן טהור בלי תפירות של חוט אחר. מצוין. מה אם את... זה פה. סיימנו, עולים למעלה. אומר הקדוש ברוך הוא, מה הבאת? תספר לי. הוא, יש לי חצי דונם להשקעה בעמק ישראל. יש לי שתי וילות. אחת בירושלים ואחת בבני ברק. יש לי 4-5 מכוניות. יש בית עסק. אבל השם כל הכבוד, יש הרכוח. זה מה אני הבאתי לך? שאלתי, מה אתה הבאת לי? מה התשובה? באמת מה התשובה? יש לך תשובה על זה? תגיד לי רגע. אז פה חכם אפרים אומר, מי שיושב פה ברוך השם, עומד תורה מהבוקר עד הלילה. אבל כל באי העולם, כל שאר האנשים מסכנים, שלא לומד תורה. אז היום הזה שחלף, היה פטירתו של רבא סאלי. רבי ישראל בר עישה, עליו השלום. אז פה מכירים אותו ככה כפועל ישועות, באמת הוא פועל ישועות. אבל זה קודם כל היה רב המחוז שם בארפוד. זה אותו אדם שבתוך הבית שלו כל התורה התרונן יום ולילה. וכשלא היה מקבל קהל יושב ולומד. פתאום אומרים לו, בן אדם מגיע, מבקש מהשמש, שתפנה לי מהר את כל השולחן. למה הרב? מה זה, חס ושלום, ספרים חיצוניים? אומר לו, לא צריך להראות שאתה לומד. מי שלומד, לומד, גם כשאנשים נמצאים פה. תשאיר לי חוק לישראל, ספר תהילים. היו אנשים נכנסו, היו אומרים, תגיד, זה הרב המרוקאי הזה, הוא יודע ללמוד. וכך אחד העיד ראש ישיבה אחד גדול. הוא היום כבר בגיל שיבה יותר. הוא אומר שהם שמעו על רבי ישראל אבוחצירא, עשו ברור, כי לא היה נראה להם מה זה, אתה יושב בישיבה מזרחית כל היום, שותה ערק, מברך אותו, ומברך את האנשים. תגיד, תן, נראה לך נורמלי זה. כך נראה צורה של תלמיד חכם, לא הבינו. אז מישהו אמר, תראו, אבל יש לו בן תלמיד חכם באשדוד. באמת, כן. הוא גם מחלק שתייה חריפה, ולפעמים. הם לא ראו את זה בעין טובה. אבל החליטו לנסוע, לא נפסלו, יש תלמידים רוצים לנסוע בין הזמנים לאשדוד, להגיע לרבי מאיר, לא ידעו את גדולתו. אז בדרך לקרוא טרנזיט, בדרך הם מדברים, אותו תמיד חכם היה מסופק. שלושה שהיו איתו אמרו לו, תשמע, זה משפחה של קדושים, כולם תלמידי חכמים. טוב. הוא היה מסופק. כשנכנסו לרבי מאיר, ישבו, בדרך כלל הוא שואל, מה אתם רוצים? למה באתם? ברכה מה צריך? הפעם הם ישבו, הוא פנה לאותו אחד שהיה מסופק, אומר לו, כבודו עכשיו עוסק בסוגיה הזו והזו עם מסכת זבחים. איך הוא יודע? אז לא היה פלאפונים לעדכן את השמש, יעדכן... אין! היום אמרו לי שיש דבר כזה, יש בבא, נוסח שנת 2020 למניינם, יש להם הקלטות ומצלמות בחוץ, ויש שתולים מצד הרב שהם שואלים שאלות האנשים תוך כדי, למה אתה באת, למה אני באתי, כאילו כמובן הרב. והוא מוציא ממנו מדע, בינתיים הרב שומע וכותב, איזה שטויות והבנים. בשביל זה אתה הולך לאותו רב. הגדלות הרוחנית שלו זה אם הוא באמת בן תורה, אם הוא תמיד חכם. טוב. אז הוא התפלא איך הרב יודע, אמר אני עסוק בגמרא, סוגיה זו וזו. הוא מספר בעצמו. אומר רבי מאיר, עצם את העיניים, 45 דקות פלפל בכל השס, להביא סיעתות לאותה סוגיה. ראשונים ואחרונים, תומה ותארה, אומר, היה בהלם גדול. כשסיימו, אמר לו, מצא חן בעיניך הפלפול שלי? אמר לו, כן, הרב, יישר כוח גדול, באמצע איבדתי את הרב.
אמר לו, זה אמרתי בגיל 15 כשהייתי בישיבה. לימים כשהייתי מגיד שיעור בישיבה, חזרתי על זה עם הרבה מקורות מחזל. אמר לו ככה? כן. אז סיפר לי הרב אמסלם, שהיה אצל רבי מאיר, והוא משפחה שלו. הרב מאיר אמסלם מוהל בנווה יעקב. הוא אמר שהוא נסע בין הזמנים, והוא נכנס לרב, מדבר איתו הרבה. אז הוא אמר לו פעם לרב, איך יכול להיות? אנחנו שוקדים על תלמודנו יום ולילה. שלושה סדרים וגם בלילה. סופו של דבר, באים לרב, מתחילים איזו סוגיה אצל הרב, כאילו הדברים כתובים עכשיו על לוח ליבו, השנייה למד אותם. אז אמר לו רבי מאיר, חילה שאני אומר לך את זה, אבל אין לך סיכוי. למה ככה הרב אומר עליי? למה אין לי סיכוי? אמר לו, כי אני מימיי לא ראיתי פני אישה. לא ראיתי דמות של אישה, לא ראיתי. הייתי יושב שקוד על תלמודי, לא יוצא מבית המדרש, לא יוצא. באו אמרו לי, אבא אמרת, מתחתן, אין בעיה. עוד שבוע חתונה, בסדר גמור. הוא אומר, הובילו אותי מבית המדרש לחתונה, הגעתי לשם, הרימו לרגע את ההילה שהסתכל, הסתכל, הוריד, נגמר, על הקדישת שהרנה, ראה אותה, קידש להתראות, אומר, נגמר הסיפור. אומר, אז כל מה שהוא רואה בעיניים, הוא מסתכל, מיד צרב לו בתוך הלב. זה מה שכתבו בשם הבעל שם טוב, דגל מחנה אפרים ועוד, שהקדוש ברוך הוא גנז את האור הגנוז בתורה, ומי שזוכר רואה בו. רבי מאיר יצא מרבי ישראל אבוחצירא, אבל הוא ידע מה לשמור לבן שלו. שמור לו על העיניים. שמור לו על המחשבה. אז הנה דברים נכונים לפני 50 שנה, שאז נראה לי שהצניעות הייתה קצת יותר חזקה. לפני 50, 60 שנה, חכם אפרים, נכון או לא? היו קצת יותר צנועות. שם ישמור. והוא עצמו, וחכם יעקב, כל החופות הוא בלי משקפיים. אה? של הבנים שלו, שמת לב לזה? כן, אני הייתי. משקפיים. שאלו אותו פעם, זה הבת שלך? בת שלי, בסדר, מה הבעיה? אז למה אתה מוריד את המשקפיים? אז הרב עליו השלום אומר להם, אבל מה זאת אומרת? אמא של החתן גם פה. ועליה מותר להסתכל. והגיסות העתידיות גם פה. אתה מבוגרת, והמבוגרת מותר להסתכל? לא יפה, אתה לא נאמן. מה, אתה מסתכל על נשים, להגיד אם יפה או לא? היה חריף, הוא קלט, מה אתה אומר בכלל? יצירה יש לו כל מיני הגדרות משלו. נשים באים עם דברים משובשים. הרב, נכון, הגונב מגנה פטור? מה התשובה? לא נכון. פטור מתשלומי כפל, מה זה קשור? לא פטור. מי אמר שמותר לגנוב? אם היא מכוערת, מותר להסתכל, נכון? לא. סור. זקנה אין ייחוד, נכון? לא. בטח שיש. אבל לא רוצים. לא מבינים מה הקדוש ברוך הוא רוצה מהם. לא, אין את ההגבלות. בישראל אבוחצירא ידע לגדור את עצמו, לדעת שכל האור הגנוז של השם יתברך שצופה בו אדם הראשון מסוף העולם וצופה הכל בתוך התורה נגנז. איך אתה תבוא לעולם? היה צריך להביא את כבודו לעולם, איך יביאו אותו? יצור כזה מיוחד? ואני אגיד לך סוד, כתוב בבראשית רבה, לא נאמר סמך במעשה בראשית עד בריאת האישה, ויסגור בשר תחתנה. כך כתוב. האמת שיש סמך לפני, אבל אל תגלה. אבל ככה המדרש אומר, יש לו עניין עם הסמך. למה? הוא אומר לומר, כיוון שנבראה האישה, נבראה התרופה לסמך מם שמתחיל בסמך גם. שמעת? היא התרופה לסמך מם. כלומר, אדם שבאמת חי בקדושה ובטהרה, גודר את אשתו ברעייתו, הוא יכול לעמוד נגד הסמך מם. זה שרב חסדא אמר, למה אני יותר טוב מהחברים שלי? הדא עדיף נא מחברי דנסיב נא בשצער. והיא נסיב נא בהרבה שער. אבא אמנה לסיתנה, גירה בעינך. אתה יודע מה זה? חיצי בעיניים שלך, לא מפחד ממנו. אדם
מבין את הדבר הזה, אז הוא משתמש במערכת הקדושה הזו שנקראת נישואין, להתעלות רוחנית. אבל בעוונות הרבים שהופכים את האישה למוצגים, סקנים אנשים, אז התבלבל להם כל המוח. ואז הוא בא ללמוד, ואיך אני לא יכול ללמוד, המוח טרוד בכל מיני הבלים ושטויות. ברבי ישראל אבו חצר לימד אותנו, לפני 50, 60 ו-70 שנה, האמת היא שהצניעות הייתה קצת יותר טובה. כך נראה לי, חכם אפרים, אני לא הייתי. אבל נראה לי שהיה קצת יותר צנוע. הרבה יותר, שתבח שמו. הרבה יותר, הרבה מאוד יותר. האינטרנט לא היה כזה פרוץ, היה יותר שמור. לא היה. אני מסכים איתך. אז איך אנחנו, לא יודע אם הרדיו, היה רדיו? לפני 70 שנה היה רדיו? בטלוויזיה בתשעין למדלד. לפני כן לא היה. אז מה היה לבן אדם לחטוא יותר מדי? היום מסכן בן אדם יוצא החוצה, יצא עכשיו בית מדרש, אמר די, אני מקבל על עצמי בעזרת השם להיות יהודי קדוש יותר. אז יוצא החוצה מסכן. גם הוא רוצה לעשות חסד, פונים אליו, תסלח לי איך מגיעים, הוא רוצה לעזור, הסתובב בר מנן. איך, בכבוד? תורה נקרא לעולם האצילות. כן. לעולם העשייה שלנו. כן. אצילות זה באלבע. עשייה באטבש. כן? וזה תורה יש דינים. מספר קטן זה דינים, נכון? אלבע של התורה זה לפת. עשייה, האטבש, טפק. טפק ולפת, תרע. ומספר קטן, 9611. גימטריה התורה. נכנס או לא? תזכור את זה. תזכור את זה. תגיד לנו את זה חזרה עליו. לא יודע מה אמר. אני יודע שהוא התחיל באצילות וסיים בעשייה. זה אני כן יודע. בלי עין הרע, השם יוסיף לו כהנה וכהנה. אני חושב שכשבאו 300,000 גויים, כן, זה היה התחלה של הנפילה פה, בעוונות הרבים. 300,000 גויים באו כאילו הם יהודים, הגיעו מחבר העמים, והשתלבו, הם הביאו את הטומאה שלהם איתם. ואז, וגם ערב רב עלה איתם שכתוב בפרשה שלנו. מה זה עלה איתם? בפשטות נשרח אחריהם. אז זה צריך להיות כתוב, עלה אחריהם. מה זה עלה איתם? שהוא קיבל עילוי. למה? כי הוא לומד מנהגים טובים. הוא רואה תורות קדושות שיש בעם ישראל. מעשי חסד, גמחים. אבל בינתיים מה זה גורם לנו? ללמוד שטויות, ללמוד הבלים. איזה מושגים לימדו פה את הבנות. מתי היה דבר כזה שבנות תלכנה בכלל עם שרוול קצר עד המרפק? יש כאלה מעל המרפק בחצי. ויש כאלה קצת יותר לא רוצה לדבר. איך בן אדם יכול לשמוע את עצמו? איך מחנכים את הילדים? אתה לוקח אותם את תלמוד תורה. בדרך מראות נגעים, בחזור מראות נגעים. אז כן, איזה תורה ייכנס לו. ומה בבא סאלי אמר? סמך עין פי צדיק קוף. סמך סגור. עין, סגור את העין. סגור את הפה, תהיה צדיק קוף קדוש. זה הדרך. כמה מסכנים אותם אנשים ששבויים ביצר הזה. כל באי עליו יושבון להשיגו אורחות חיים. הוא נכנס ממקום למקום, ממקום למקום, מסכן. כמה בן חורין אותו אדם שהעיניים שלו ברשותו, שהמחשבה שלו ברשותו. רבן נוערי אומר, שבאים האלה עושים תיקוני השובבים, שמי שרוצה לתקן את המחשבה שלו, אם פגם במחשבה, לא עשה מעשה רע חס ושלום, אבל פגם במחשבה, צריך לטענות פז טעניות. 87 טעניות רצוף. בימינו אנחנו חלושים, אין לנו כוח, אז עושים יום אחד טענית, ופודים את זה ב-87 ימים. אומר הגאון חידה ותלמד, שפיוו גמטריה אלוקים ודינים, אחד יותר, אני השם, רחמים. גמטריה, אני השם, 87. לומר שמתי בן אדם פוגם את המחשבה שהוא מסלק את אני השם ממחשבתו. זה נקרא בקריאת שמה,
אומר הבעל שם טוב, וסרתם ועמדתם אלוהים אחרים. וסרתם? רק תסירו את השם שנייה אחת, מיד זה ועמדתם אלוהים אחרים. נגמר. העשרה מהמחשבה. ובבא סאלי עליו השלום, עליו מסופר, שכשהגיע שלוחת דרבנן, מארץ הקודש, אתה מדבר על לפני 120 שנה לערך. בבא סאלי נפטר בשנת תפשין ממדלד. כמה שנים זה אחורה? אם היה פי דלד הזה 40, תוסיף את החול 36. ואז הוא היה בחוץ לארץ, בישיבה של רבי דוד, הם היו, רבי דוד הקדוש, זה שבסופו של דבר הרגו אותו, הגויים הארורים, אחיו. אז הוא היה נקרא ראש הישיבה. בפועל הוא לא היה מלמד בישיבה. הוא היה יושב בעליית הגג, לומד תורה ולומד תורה ולומד תורה, מסתגר בחדר. ימים ולילות, לא יוצא. כשכבר היה יוצא, היה יורד למדרגות, נכנס לבית המדרש, כולם היו עומדים. יושבים, היה עובר אחד אחד, מסתכל, איזה סוגיה כבודו? מדרים, איזה דף? אומר לו, בעל פה אומר לו את הדף, מקשה לו קושיות מכל התורה כולה, מדבר איתו, רואה שהוא אוחז בסוגיה טוב, לא? מכווין אותו, עובר לשני, איפה אתה? היה מסכת מכות, איזה דף? אומר לו, אתה מלומד זוהר, איפה זה וזה? אומר הבבא סאלי, זה היה מחזה של מעמד הר סיני, לראות, כל אדם, מאות לומדים, כל אחד לומד מקצוע אחר בתורה, ובכל מקום רבי דוד היה בקי בכל התורה. טוב. גומר את הסיבוב, יוצא, עומדים, עולה חזרה לחדר, נשאר שם. יום, יומיים, שבוע, שבועיים, לפעמים חודש שלם. יום אחד הגיע שלוחת רבנן מארץ ישראל, מצא אותם כלים מלאים חוכמה. הם נודעו משפחת אבו חצירה. אז הוא שאל את הבבא סאלי, הוא אומר, יש לי פה קושיות חמורות מאוד. מי יכול לתרץ? הבבא סאלי עוד צעיר אז, אומר לו, בש"ס? אומר לו, בכתבים העמוקים של הקבלה, חלקם בכתבי רבי אברהם אבולעפיה, היה מקובל לפני רבנו הארי. הוא שם הרבה מספרים, כבודו מכיר את הספרים שלו? כדאי לכבודו. למה יש לו שם דבר שנקרא חוכמת הצירוף? מספרי אותיות, וצירופים של אותיות, וחילופיהן, וחילופי חילופיהן. בלי נדר, נזכור, שלמה, תזכיר לי בן דוד, ספר אחד, יסתכל עליו, יודע, יעשה לנו קצת ציצים ופרחים, בעזרת השם. וחלק מהשאלות היה לו בכתבי רבנו הארי, וחלק ברמק, חלק ברמע מפנו. אמר לו, תשמע, רק אחד יכול לעזור לך. רבי דוד. אמר לו, איפה הוא? אמרו בעלייה, אני אעלה. אמרו, לא, אל תעלה, אבל אני מחכמי ארץ ישראל. מעריכים אותנו. אמר לו, לא מפריעים לו. שב תלמד בו, מתי שירד, תשאל אותו את השאלה. ישב למד יום ולילה, יום ולילה, מחכה. טוב, פתאום מישהו רץ, סמן לרבי ישראל אבו חצירה. אמר לו, הדלת נפתחה, פתח את הדלת. אז רבי ישראל אבו חצירה סימן להשלוחת דרבנן, מהר בו. יצאו, עמדו ליד הפתח. רבי דוד יורד, מראה הוא כמראה מלאך השם צבאות. הולך לאט לאט, סוקר את הפנים של כולם, נכנס פנימה לבית המדרש, עמדו, ישבו, שואל את הראשון, דבר איתו דברי תורה, השני, השלישי, קיצר הפעם, לא שאל הרבה, יצא חזרה, עובר ליד השלוחת דרבנן, עולה חזרה לחדר, סוגר את הדלת. אומר לו, הבבא סאלי, למה לא פנית אליו? אומר לו, פניתי. אומר לו, אבל לא דיברתם. אומר לו, דיברנו. ושאלת את השאלות, אומר לו, ודאי. וקיבלת תשובות. אומר לו, איזה תשובות, בלי עין הרע. השם יוסיף לו. אומר לו, לא הבנתי. אז הוא שאל רבי ישראל את זה שלידו, אתה ראית שהם דיברו? אומר לו, לא, תדע לך שיש שלב שאתה לא מדבר דרך הפה. שהמחשבה של האדם טהורה, יש תקשורת אחרת. ואני כבר איך שראיתי אותו, שלחתי לו שדר. אם הוא כזה גאון וקדוש, הוא צריך לדעת גם את זה. והוא יודע. הוא מיד קלט. הפריך לי את השאלות בשנייה. שלח אותי למראה מקומות, אני קיבלתי תשובות, הייתי רגוע, לכן לא הייתי צריך כלום. אבל שראיתי את העוצמה שלו, פחדתי להתקרב אפילו לנשק לו את היד. אה? יש איזו תשדורת
שהיא על חושית, לא מכירים אותה בכלל. אותו דבר מסופר שהבעל שם טוב היה מתקשר עם מי? עם מול האור שרגה. שמעת עליו? היה אומר, יש לי ידיד טוב. ביזד. והוא היה אומר הפוך. בטח שכן. תבדוק. באיזה שנה נפטר הבעל שם טוב? אתה קורא למול האור... אני אגיד לך, מול האור שרגה שאתה קורא כנראה, זה אולי מה שאתה אומר בטעות לסבא של הרב ברוך. אולי, אולי זה מה שאתה מתכוון. זה לא יכול להיות. הבנת? הוא גם נקרא מול האור, אבל זה לא הוא. יש מול האור שרגה שהוא המייזד, והוא כותב בכתבים שלו, יש לי ידיד, נקרא רבי ישראל בעל שם, והוא כותב עליו, יש לי ידיד פרס, ואנחנו מדברים. אני אתן לך דוגמה, יש אחד, אני לא אגיד את השם שלו עכשיו, כי הוא בן החיים, אז אני לא אגיד את השם שלו. הוא יהודי בן, אני חושב, אם יש לו 50, אולי 50, 49, 50. ואני פעם שאלתי אותו על איזה יהודי אחד, לפני 20 שנה אולי קצת, שאלתי אותו על איזה יהודי אחד, אז היה בן 90. אמר לי, אני לא מכיר אותו. אחרי כמה שניות אמר לי, רגע, ממקום פלוני וזה, כן, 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 כן. אמר לי, בטח שאנחנו מכירים, ידידים טובים, אנחנו לומדים כל הערב. מה זאת אומרת לומדים כל הערב? אני רואה אותך כל הערב, איפה אתה לומד אותו? אתה נמצא פה, והוא נמצא בעיר אחרת. אתה לא יוצא לשם, והוא לא מגיע לפה, הוא למעלה מגיל 90. כשראיתי את הדבר הזה שהבעל שם טוב כותב, הבנתי שיש הרבה דברים שאנחנו לא רואים אותם בעיניים, אבל הם קיימים. אנחנו לא רואים אותות של ה-GPS וה-Waze, אבל זה קיים. לא רואים את הגלים של הרדיו, אבל זה קיים. אם יהיה לך עכשיו את המקלט הנכון, הוא תופס את הגל הזה, ואתה תשמע מה שהם אומרים. אותו דבר יש בתורה הקדושה. המחשבה זה הכוח הגדול ביותר, כי יכולה לתפוס ציור שלם בתוך הראש. אם אדם מצליח לזכך את עצמו, להתנתק מהשטויות של העולם הזה, אז הוא נהיה בן חורין. לכך אמרו אבותינו, אינך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה. כשהוא יודע שהוא צריך לבוא בסוף המאה ה-120 עם התלמוד, אז הוא לא מת בשביל זה. אבל בדרך הוא משיג השגות נפלאות, שכבר הוא מתנתק מההוויה הגופנית. הוא הופך להיות אדם אחר, נעלה, מרומה, מזוכח. אז על זה באו אחרי זה גדולי רבנים בחסידות, והרחיבו, אדוננו בעל התניא רבי שניאור זלמן מלאדי. ותדע לך מה הכוח של המחשבה שיש בכל יהודי בתוך המחשבה, זה הנשמה שלנו, חלק אלוה ממעל. ותדע לך שכל הצדיקים האמיתיים, יש להם מקום קבוע שבו הם מתקבצים במחשבתם. כולם נפגשים אחד עם השני, מכירים אחד את השני. זה מירושלים, או מבוסטון, זה נמצא עכשיו, לא יודע באיזה מקום בדרום, איזה בצפון. איך הם מכירים? אם זה בטלפון, זה קל, עד שנגמר את הסוללה. ואז מה עושים? במחשבה לא נגמר הסוללה, כל עוד הוא חי, הוא בפנים. איפה זה המקום הזה? איפה הם נפגשים? מה הם מדברים? השתבח שם הוא בורא עולם. ברוך שמסר עולמו לשומרים. איך כתוב? אומר בבא סאלי, לימים אתה מגיע לחלקים בתורה, אתה רואה שיש הדרכה מפורטת. איך אפשר להגיע גם לשם, להשגות האלו? רק בלי שיהיה לאדם פשט, רמז, דרש וסוד ברמה הבסיסית, הוא לא יוכל להגיע לשם. גם היום. גם מה? כתוב שהם באו לראות אותו. אצל איוב. איוב בהתחלה, אם כן, לדעה שהגמרא אומרת שאיוב היה. מה שרבנו הארי אומר, שבאמת איוב היה תרח. הוא בא בגלגולו של תרח. אבל הדעה הזאת היא שבאמת חבריו של איוב הגיעו, הם באו לראות אותו באמת. ולהיות איתו בצרתו. אז כתוב שהשמוע, כל כך היה מפורסם, כמו אברהם אבינו, לצנוע הדור היו אומרים, אבימלך את אברהם, מי זה אבימלך לצנוע הדור? העיתונאים שהיו אז, תמיד היה עיתונאים. למה? שתמיד יש חדשות, ברוך השם. אז היו עושים, איוב היה הבן אדם הכי מפורסם בעולם.
פתאום נודע להם הדבר הזה, שמעו, מיד הגיעו. אצל גויים אתה לא יכול להגיד שהם בתקשורת כזאת, כי לא שייך אצלהם החלק הזה. נפש יש להם, רוח לא ונשמה לא. ושם לדעה אחת הם היו גויים. חוץ מיצחק אבינו, שהוא גם מופיע כאחד מהחברים לדעה אחת. אז למה שאנחנו אומרים רק כדי ללמד דבר אחד. יציאת מצרים בפרשה שלנו, והיא תמיד בימי השובבים. וכתוב שמצרים, עם ישראל, היו בגלות הדעת. והתיקון של הפגמים האלו נקרא טיפי הדעת. שזה תופס את האדם והדעת שלו תפוסה, והוא לא מסוגל להשתחרר מזה. וזה גורם לו לעשות עבירות חמורות ומסואבות, וליבו בל עימו. אז הוא אומר, טוב, נניח שהתנתקתי מהמתיקות הזאת. זה מתיקות שקרית, אבל היא מתיקות. מה אני מקבל כנגד? איזה עוצמות יש לתורה להציע? באים רבותינו ואומרים, תדע לך, בתורה אתה יכול להגיע למצב שאתה צדיק משה לראות אלוקים. קדוש ברוך הוא את כל העולם כולו ברא, והוא שולט בכל העולם כולו. אמר הקדוש ברוך הוא, אני שולט בכל העולם, ומי שולט בי? צדיק, שנאמר, צדיק משה לראות אלוקים. לכן כשהיה צדיק כזה כמו בבא סאלי, מוציא מהפה מילה, שם זה נגמר. אומר, בריא, בריא. מראים לו הרב, יש פה סיט, יש פה גידול. עוד לא רואים אותו בתמונה מרוב שכבר גדול. הוא אומר, אין כלום. אין כלום, לא היה כלום. ברוך הבא, הרב. אז אם לפני 80 שנה הוא הגיע להשגות כאלו, אומר רבי חיים ויטל, שרבנו הארי גילה לו, שככל שהקליפה מתגברת יותר, אז מעשה קטן שהוא טוב, נחשב כמו כמה מעשים גדולים בימי התנאים והאמוראים. אז לפני 80 שנה מעשה קטן כמה היה גדול, אז בדור שלנו אמרתם שקצת יותר קשה. קצת הרבה מאוד יותר קשה עם העיניים, והמחשבה, והדיבור. ובדור הזה אדם שעושה מעשה אחד אמיתי מכל הלב לכבודו של השם. לימוד, מוסיף בלימוד, מוסיף בתפילה, מוסיף בחסד. כמה מעלתו גדולה לפני מי שאמר והיה עולם. אז הוא יוצא עם מצרים הפרטי שלו. אז יוצא עליו כרוז בשמיים, בעצם היום הזה יצאו כל צבאות השם מארץ מצרים. אז צריך את הכוח של הצדיקים, ללכת בדרכים שלהם, ללמוד, אבל לזכור שהדבר תלוי בנו. כל אחד מסוגל לצאת מהגלות הפרטית, ולקרב את עם ישראל לגאולה השלמה, שמזכה אותנו, גאולה שלמה, מהרה בימינו. אמן.